מה זה? סליחה. מה זה סליחה? גם כן, אומר לי סליחה. מי זה בכלל? מי הזמין אותו בכלל למסיבה הזאת גם כן? חתיכת מוגבל. לא היה צריך להיות פה, זה העניין. מוגבל? תגיד לי, אתה לא מתבייש? לא היה צריך להיות פה? לא, המסיבה של אבא שלך. לא, יובל. יאללה, בחייך, אתה יודע מה חתיכת מגעיל? לא, אתה לא... אומר לי חתיכת מוגבל. מה זה? מה, הוא לא מבין? אני מסביר לו. זה פרימדונה, אקוסית של המשרד. אפשר לחשוב. מה אתה אומר? מה? כי לא הייתי אקוסית של המשרד שבוע שעבר. לא. שביקשת ממני שאני אציל אותך ברגע האחרון עם התקציב, נכון? וגם יומיים אחר כך לא הייתי הפרימדונה הכוסית של המשרד כשהצלתי אותך בישיבת הנהלה, נכון? בסדר, שמולי. סבבה, מה זה בכוונה? מה זה שניהם? גם היא, גם הוא. כמו זה לא נורמלים. באמת, הסמרטוטים של המשרד, חסרי מוח. סליחה? אתה הגאון של המשרד, שמוליק? תגיד לי, מה, אתה נורמלי? אתה לא סמרטוט, אתה הלכלוך של הסמרטוט של המשרד. מה, ריקי? מה? מקנא שאנחנו מאוהבים, אה? כן, לא, אתה מקנא שאנחנו זוג? אנחנו לא נזמין אותך לחתונה שלנו. אתם מתחתנים? כן, אבל... מה זה? מה, בכוח להעלה, בכולם? כולם במשרד הזה פשוט השתגעו, פשוט נהיו לא נורמליים, חבורה של אידיוטים, וכאילו שאני הנורמלי היחידי פה, באמת. חבורה של אידיוטים. אנחנו המטומטמים ואתה החכם, אה? בוא הביתה. אתה לא מתבייש בוא מולי? הביתה. השאתה לך לחדר. עד שאין לך חברים, זה חכם. אבל מה אתם... היחידים זה... אתה החכם שכל היחידי יש כאן. לך, המון שכל. כולם אתה מחפש לריב, נכון? כולם. די, תפסיק להתעצבן, זה לא טוב ללב.